זה גורי, הוא הגיע אלינו בערך לפני חודש. זה עוזי, הוא הגיע אלינו עם 3 אחים, שחור לבן, ועם אמא שלו, ואמא שלו פשוט הבינה אחרי שבוע-שבועיים שזה מקום בסדר לעזוב את הגורים שלה. יש לנו עוד 2 חתולים שלנו, ממש שלנו כאילו. אחד לקחנו אותו מתנו לחיות לחיות, קוראים לו פיסטוק, ואחד פשוט מצאנו אותה באחד מפינות האכלה שלנו, שקוראים לה מיקה. גורי היה חתול רזה וקטן, ופשוט עוזי אימץ אותו. הוא פשוט הפך להיות אימא שלו, ופשוט כולם אימצו אותו ומטפלים בו ומשחקים איתו, כאילו אחד מהמשפחה שלהם. ועם ליאונרדו אני העלפתי אותו, נגיד אני מתקדם צעד, חוזר צעד, מתקדם צעד וחוזר צעד, וככה הוא מתרגל אליי. לכל חתול יש שיטה אחרת שאפשר לאלף אותו. את גורי למשל אני עכשיו מנסה לאלף עם שיטה שהמצאתי, עם שיטת משחק. היא שיטה כזאת מיוחדת שהמצאתי אתמול. אתה פשוט לוקח את הכדור הזה ופשוט משחק איתו, וככה הוא פשוט לא יפחד. אני אדגים. תראו איזה קרוב. בלי הכדור הזה הוא פשוט לא היה כזה קרוב אף פעם. זה קרטונים שבנינו לחתולים. הקרטונים האלה ממחזור, וזהו, והם ישנים עליהם ומתחממים בהם בגלל החורף. את הבתים האלה בנינו עם סלוטייפ וחתכתי אותם עם סכין יפני, וחתכתי את זה מאוד בזהירות רבה עם סכין יפנית, וזה ממוחזר. מי זאתי אוהדי? זאת רוחלה. רוחלה עושה שהיא רואה חטיפים ככה. אורנגוטנג הוא אחד הקופים הכי חכמים. רוחלה שהיא רואה חטיפים, למשל במבה, היא עושה ככה שיביאו לה. מושון הוא ממש קוף חכם. הוא חיבה והדליק, היה להם, איך קוראים לזה? חוטי חשמל, ומושון פשוט היה מדליק ומכבה את זה, עד שהיה להם קצר, הוא היה עושה את זה עד שהיה להם קצר, עד שלספארי היה קצר. אם אתם רוצים גורים, איך אתם, מה אתם עושים? אז ככה, בעבר היה לנו פה זכר בוגר, עד החורף שעבר, שלצערנו הוא נפטר, ככה שהוא זה שיצר את כל אלה שאחריו. אבל ראיתי בשטח הפתוח כלוב כזה עם מלא זכרים. יש שם 2 זכרים, זה לא מלא, יש שם 2 זכרים. הבעיה היא שזה סוגים שונים של ג'ירפה. יש 4 סוגים של ג'ירפות. אלה ג'ירפות מרושתות, לפי הצורה של הרשת שנמצאת עליהם. אתה רואה ממש את התבנית. והג'ירפות שנמצאות בחוץ זה ג'ירפות מסאי, שהן באות מדרום אפריקה. רגע, ואין להם בעיה שאתם איתם והכל? לעולם לא נרד לשטח אם אין איתנו עוד מטפל, או שאנחנו סגרנו את החיות בתוך התאי לינה שלהם, ואנחנו יכולים לטפל בהם באחד על אחד, ואין לנו שום גורם שמפריע לנו מסביב. אוהדי, אתה מטייל עם החברה שלך? קוראים לה לבנה? ואתם חברים טובים? היא סיימה את הארוחה שלה? ולאן עכשיו אתם הולכים? לחבורה הגדולה של הברווזים?
נעשה ביחד? כן. שיהיה להם מרחב. תראה משהו עוד חמוד. אני לוקח את גורי לסיבוב.